שלום. המלחמה חטא באמצע. איפה היינו? אורם של ישראל. שורה חמש מלמעלה. אורם של ישראל יופיע. כלומר, מלחמת העולם הראשונה היא גילוי של הרישה העולמית. מלחמה כל כך מרושעת עד שהופיעה מלחמת העולם השנייה, עוד יותר מרושעת. דבר כזה, הוא אומר, אי אפשר לתקן. עכשיו, לפעמים יש איזה תפוח, פה קצת רטוב, מקלפים, אוכלים. אבל לפעמים הוא כל כך רקוב, אין מה לעשות איתו. צריך לסרוק אותו ולקנות אחר. אז זה בירור שכל תרבות המערב שמדברת כל כך יפה, אבל בפנים היא מרושעת. היא צריכה לחדול. אז מה יהיה במקומה? אורם של ישראל יופיע. לכונן עולם ועמים. ועלה רוח חדשה. רוח חדשה אתן בקרבכם. יחזקאל ל"ו, ל"ז. רוח חדשה, יושר אמת, ולאומים אשר לא יהגו ריק, לא עסוקים בשטויות, בבלים, צביעות, ולא ירגזו עוד על השם ועל משיחו. כועסים שיש ריבונו של עולם, כועזים שיש משיח, זה תהילים פרק ב', למה רגשו גויים על השם ומשיחו? כועזים על הטוב, כועזים על האמת, כועזים על היושר. רק רוצים ליהנות, הנאות, הנאות טובות, הנאות גסות, ומה שהם רוצים. על אור חיי עולם, עם ישראל יביא, כועזים על אור חיי עולם, כועסים על האור, רוצים הנאות, שפילות, רישות, כן. אנחנו כבר בשלב שהעולם מכיר בערב ובתרומה שלנו? קצת, זה מה שהוא אומר פה. זה לא אומר שזה יעשה תוך יום אחד. אבל עובדה, שכתוצאה ממלחמת העולם הראשונה, היו נקיפות מצפון מסוימות. שבאו לידי ביטוי בדבר מופלא, לא יאמן, שהצהרת בלפור וסן רמו לתת לנו מדינה. ואחרי מלחמת העולם השנייה, הייתה כבר הצבעה באו"ם, בפועל. אז רואים שחלה תזוזה, אבל הדרך עוד ארוכה מאוד. אבל התום, הם נגד תמימות ועל האמונה אשר לברית עולמים, השם קראת ברית עם העולם, עם העולמים, הם נגד כל זה. לא, צריך עמים החדשים, יקומו עמים חדשים.
וביל ישראל יראה בעיניו שילומת רשעים. התשלום, העונש, אנחנו נראה איך הם יתפרקו, כל העמים הרעים האלה, איך לא כתובר יצעוד על חורבנם של המתעללים והאלילים החדשים, כאשר צעד על חורבות בבל ואשור העתיקות. איפה בבל? נפל. איפה אשור? נפל. בבל, מצרים, פרס, מדי, רומא, יוון, כל אלה נפלו, נעלמו. האלילים החדשים, תרבות המערב, גם הם יפלו. מתי? לא יודעים למה. אז ידע ויוכח כי אך בו אל אלוהי ישראל מושיע. אז כל העולם כולו יכיר שהאמת היא רק אצלנו. האור האלוקי רק אצלנו. כולם יכירו בדרך הקשה. הם יתפרקו, הם יתמוטטו. אולי כלכלית, אולי צבאית, אולי תרבותית. אנחנו לא נכנסים לפרטים. זה פסקה מאוד חריפה. תמיד הרב מדבר באהבה, בתקווה. פה הוא מדבר מאוד בתקיפות, בוודאי. זה אחרי מלחמת העולם הראשונה. שזה דבר נורא ביום, אין מילים. אז אי אפשר כזה לחבק ולנשק. צריך לומר דברים מאוד חריפים. זה פסקה חריפה, נדירה. כן. מצד אחד ביטויים של אורם של ישראל יופיע או התפשט, ויש ביטויים של הם שקויית כוס התרעלה, יוציא כלי זעמות, צריך להילחם בהם. להילחם במי? בתרבות שלהם. לא, זה הופעת אור, שזה מלחמה חזקית. לא, זה הולך יחד. הם יתפרקו, ומתוך כך אורם של ישראל יופיע. אנחנו נעסוק בפירוק שלהם. זה הוא לא מדבר על זה. זה אמרתי, איך זה יקרה בדיוק, ההתמוטטות שלהם. זה יהיה צבאי, זה יהיה כלכלי, זה יהיה תרבותי. הוא לא נכנס לנושא הזה. ותשועת השם בו תבוא. השם יושיע את עולמו מן הרישות, מן הקלקול, מן האבל, מן הנדפת הכוח של הגויים. הכוח שלהם, כוח כלכלי, כוח צבאי, יתנדב ויעלם. זה יקרה. שוב, לא יודע, הוא לא אומר איך. שיש כמה אפשרויות. שקויי כוס התרעלה. הם שותים רעל. יש להם תרבות מורעלת. חיים לאומיים מורעלים. הנדפת הכוח הזה מוכרחת היא לבוא. למה? כי זה לא נורמלי. כי זה הפך הטבע. זה הפך המטרה של בריאת העולם ושל העולמים. אז אפשר לעשות רע. השאלה, כמה זמן? פתח השם את אוצרו ויוציא את כלי זעמו. השם כועס עליהם, הוא מוציא כלי זעם. אז מה הוא עשה על ידי כלי זעם? הנה. מלחמת העולם הראשונה. נענשו הרבה. רשעים. נפלו.
אבל גם צדיקים נפלו. זה של האחר. זה פסקה א', שורה שלוש. היחידים הנספים בלא משפט, התמימים שנופלים במלחמה, לא עשו שום דבר רע. שם הוא דן בזה, זה נושא אחר. פה מדבר על הרישות שנופלת. וגם מלחמת השנייה, זה גם תוצאה של רישות, וזה גם ענישה על הרישות. כלומר, הרישות מענישה את עצמה. כמו בעל חיים, לא יודע, הקרב. הוא עוקץ את עצמו. אם עוד תתאמץ אירופה וכל גויה להחזיק מעמד בצביונה לא באמת ולא בצדקה, אירופה וכל גויה, מי זה גויה? כל הגויים בעולם שמושפעים מאירופה, כלומר בעלי תרבות מערב, אם היא תתאמץ עוד להחזיק מעמד בצביונה, תרצה להמשיך בדרך המקולקלת שלה לא באמת ולא בצדקה, לא אמת, לא צדק, רישות, זה לא, היא לא תצליח. בית השם לא ידעו ודרכיו לא יחפשו ללכת בהם. פסיק. מצב זה הוא רגעי ברגעי התולדה. תולדה זה היסטוריה. זה לא יכול להמשיך ככה הרבה זמן. אם יתמשיך, בסוף זה יתפרד. יש גבול. כמה אפשר ללכת נגד האמת, נגד הטבע. ושעברנו עכשיו ממצב של התרבות שהייתה אז, כן. אחרת, היום, פוסט מודרנה, אותו שיפור. דבר, אותו דבר. האם היום יש במערב שיפור לעומת לפני 100 שנה? האם יש שיפור היום לעומת לפני 100 שנה או 50 שנה? לא. זה יותר גרוע. גם האידיאולוגיה יותר גרועה, גם ההתנהגות יותר גרועה. אז הביא ממש הרס. מה? אז הביא ממש הרס, מלחמת העולם הראשונה, השנייה, זה פחות לא מלחמים, נכון. לא, אין כאן נאום. עכשיו אתה אומר, א' זה האידיאולוגיה, אמרתי, מכל כאלה. פוסט-מודרניזם וכו'. ב', המעשים מכל כאלה. מלא שחיתות והעריות וכל מיני. נלחמות, יש פחות. אבל לא בגלל שהם צדיקים, בגלל שהם מפחדים. אם תהיה מלחמה, כל הצדדים ישלמו. אם אמריקה תנצח מדינה אחת, אבל תחטוף פצצה אחת גרעינית, שתהרוג לה 6 מיליון אנשים, לא כדאי לעסק, שתיפול במרכז עיר, לא כדאי. אבל בעקיפין, עסוקים במלחמה. נותנים נשק, לא נותנים נשק, מעודדים פה. בסוריה, 500,000 הרוגים. אבל מאיפה לוקחים נשק? הם קונים. מאמריקה, מרוסיה, אל תמכרו להם. אל תעזרו להם. אל תעודדו אותם. תאיימו עליהם. תפסיקו. אני אפסיק. אבל הם לא. נוח להם. כלומר, הם הולכים מכות דרך שליחים. הם יושבים להם שם בשגן, בדרך אחרים. זה עוד לא המין האנושי, עוד לא במעמד של תשובה.
וברואנדה הרגו, ופה הורגים, ופה הורגים. לא פשוט. אבל פה מדבר בעיקר על סביונה, לא באמת, לא מצדקה. אור התשובה יופיע. בהכרח. מוכרח להיות, שאולי אני אעשה תשובה. למה? ריבונו שלום לא עוזב את העולם. ויאמר הוא, יהשם אחד ושמו אחד, וישב למלך על כל הארץ, יתקן עולם, מלכו שדי, וחודו עשר, יקרו וישמר. זה מוכרח להיות. כי הנשמה היא טהורה. אז הנשמה סופה לנצח. וישליך ריש את אלילי כספו ואת אלילי זהבו. איך הוא כתב לפני כן? בשורה הראשונה, האלילים החדשים. כסף, זהב. יש כל מיני אלילים חדשים. הכסף. רדיפת הממון ורדיפת איזה חמדת הממון, חמדת העריות וכן הלאה. כל מיני תשוקות שפלות. וישוב הכל אל טוב השם. אז תיקח את התרבות האובית. בכל יסודותיה. מה זה יסודות? ההגות, הפילוסופיה, הספרים, ספריותיה, תיאטריה, וכל מכונותיה. יש ספרים, מלאי רשות וזוהמה, הם יעלמו, ותיאטרון. בימינו זה לא רק תיאטרון, זה גם סרטים. סרטים מלוכלכים, סרטים נוראים ואיומים, ואינטרנט, וסמארטפון, דברים נוראים. וכל מכונותיה, מכונות, שיטות, ארגונים, להפיץ זבל, וכל החוקים אשר באבל ואבל יסודם, חוקים לא ישרים במדינות, חוקים של אבל עם החקום. מה בעצם יהיה? קולנוע של תורה ותיאטרון של תורה, או שבכלל לא יהיה תיאטרון ולא קולנוע? לא, יכול להיות קולנוע של תורה. זה בסדר, אבל אולי נרס פה לפרטים, אבל אם זה תיאטרון קשר, מה הבעיה? מה הבעיה? נכון, נכון. זה יהפוך. עכשיו כתוב להפוך לבתי מדרשות ולבתי כנסיות. אבל יכול להיות שיהיו סרטים טובים, אבל העיקר שהמקולקלים ילכו. חדש, ויקבלו אור חדש. עם סרט, בלי סרט, נראה, נחיה ונראה. וכל נימוסי החיים הרעים, נימוסים הכוונה, לא נימוס בוקר טוב ערב טוב, נימוסים זה חוקי החיים, זה מיוונית נומוס, סדרי חיים, אופני חיים, התנהגות חיים, כל נימוסי החיים הרעים והחטאים, קלי לחלוף ונשגב השם לבדו ביום ההוא. כל הדברים האלה, אבל זה מה שיהיה? זה מה שיהיה. זה לא מה שהיה בזמנו, אלא זה יהיה. ביום ההוא השם אחד ושמו אחד. אבל זה גם דבר... מתי? לא יודעים. מה? זה גם צריך שיש לנו כרגע וצריך לתקן, נכון? דברים ש... דברים המקולקלים יחלופו, החושר יחלוף. והאור יגיע, נכון? ההרג הרוחני והמעשי. הרג, הכוונה, משהו הרוג, שיטה,
שיטה שלמה של המערך. שיטה רוחנית, אידיאולוגיה, שיטה מעשית, חוקים, ממשלות, כל הערך הזה אשר בצביונה הוביל, באופי העכשווי שלו. בעתיד יהיה אופי טוב, אבל כרגע זה רקוב. לא היה יכול לעצור. עם כל תפארת חוכמתו, מדברים יפה, ועד שפך דמים רבים. אז מה הם שווים? אם הם לא מצליחים לעצור דבר כזה? המורה בא לכיתה, חצי כיתה רצחו. אומר לו הרב המורה, המנהל, אתה מפותח. למה? לימדתי דברים יפים. לך לך. אם היו שמים דבק על הכיסא של המורה, אני אומר, שפיכות דמים. זה כשל שאי אפשר לתאר. רוצחים תמיד היו רוצחים. אבל זה רצח רבתי של מיליונים, 10 מיליון, 15 מיליון. אנחנו לא מבינים. היא לא יכולה לעצור. בעד שפך דמים רבים ובעד חורבנו של עולם בצורה איומה כזאת. מדינות נחרבו לגמרי. עניים, מסכנים, רעבים, אלמנות, יתומים. אז מה זה שווה כל הדיבורים שלכם? וכל הספריות, וכל התיאטרון, שמדברים כל כך יפה. זה הכל צביעות. אם אתם לא יכולים לדעת מה דבר כזה, קל וחומר מלחמת העולם השנייה. וכל הדיבורים היפים שלכם, לא יכולתם למנוע שיהרגו, לא יהרגו 6 מיליון יהודים שלא עשו שום דבר רע. הם לא היו צד במלחמה. אז מה אתם? אתם לא שווים כלום. הרי הוא מוכיח על עצמו שהוא פסול מעיקרו. זה הוכחה. אני לא צריך עכשיו לקנות ספרים ולנתח את התרבות, המערב, פילוסופיה וספרות ותיאטרון. שורה תחתונה. תראה מה זה שורה תחתונה. נגמר הנושא. אתה רואה? זורו רשעי מרחם, טעו מבטן, דורי כזב. הם רשעי מרחם. הם טועים מבטן, דורי כזב. כלומר, תרבות המערב, זה לא שהם בחורים טובים ועכשיו תקלה. לא, היסוד רק הוא. איך אתה יודע היסוד וזה תקלה? זה תקלה? ממיליונים, הרוגים, עשרות מיליונים. אתה רואה שזה רקוב. מראשית יסודו זה רקוב. וכל מהלכו כולו, מהלכים מדברים יפה במערב, בלה בלה בלה. אינו כי מצאת שקר. הם משקרים, הם מרמים, ונחלי רשעים, מסובכים, נחלים. פטנטים, טריקים, רמאויות שהם קשורים עם הנטיות הנפשיות והגופניות. יש באנשים שם נטיות נפשיות וגופניות מושחתות. הם מושחתים בגוף ובנפש. אבל אשר נתעצמו והאדריכליות של בניין הלאומים של זמננו. כלומר, המדינות האלה, הלאומים האלה, התיאטרונים והממשלה והסדר והחוק, זה לא החליש את המידות הרעות. זה העצים את המידות הרעות. למה? הנה,
אסור זה, אסור זה, אסור זה. אבל זה ראינו קודם. בפסקה ה, הכבישה המוסרית. מה זה כבישה מוסרית? כובשים אותך, מכריחים אותך להיות מוסרי, אם לא תלך לבית הסוהר. שאבי התרבות החולונית, ששאלת הרבה על העמים ועיקי הליבם, וכולו. והרבה מידות רעות וחולים מתגבונות נצברו במעמקי נשמותיהם. כמובן, זה גם זולף כל הארץ. אנחנו לא חיים על הירח. יש בארץ. יש גנב, הוא גונב כי הוא רעב. בסדר, אני מבין אותו. יש גנב, הוא גונב וזה, זה משהו קטן. חמור. אבל יש פשע מאורגן. יודעים מה זה הפשע מאורגן. מה התקציב השנתי של מדינת ישראל? מה? מיליונים. מתי מיליארד, נגיד? מה ההכנסה השנתית של הפשע המאורגן? מה? מה, בישראל? ישראל. 100 מיליארד. 50 מיליארד. הוא יודע יותר מדי דברים. כנראה הוא מהפשע המאורגן. אולי תתרום קצת כסף. 50 מיליארד. הכנסה של הפשע המאורגן. זה גם יהודים, גם גויים מרוסיה, גם ערבים, פתאום הם חברים. אחוות עמים. זה דו-קיום. בשביל לגנוב הם מוכנים להיות יחד. איך קוראים לזה? זה מגניב. זה מגניב. מה זה? זה בשביל כסף. ואין דרך ללחם בזה? ודאי יש דרך ללחם. מה אתה רוצה? מה? ודאי שיש. איך? אמרת ודאי שיש או שאין? ודאי שיש. ודאי שנלחמים נגדם. חושבים שהמלחמה לא נלחמת נגדם? ודאי, המשטרה נלחמת. אבל זה לא קל. גם באיטליה לא היה קל ללכת נגד המאפיה. וגם בארצות הברית לא היה קל. זה לא פשוט. קשה לתפוס אותם. הם לא גונבים. עושים כל מיני... קשה מאוד לתפוס אותם. ולהוכיח. בקיצור, למה הזכרנו את זה? הרשות שמתעצמת בעולם וגם זולג פה. שכחי השם בכליותם ונושאים את שמו אל שפתם בפה. רואים, האל, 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 אבל בכלל אותם בפנים, רשעים ורושעים. אין לו אלוהים, ככה אומרים בעברית מדובר, אין לו אלוהים. אמר נבל בליבו, אין אלוהים. בפה יש אלוהים, בליבו אין אלוהים. על שפתם, פיהם בלשונם. על כן, חרב תחרב כל התרבות הערבית. כל תרבות המערב תחרב. זה כולל אמריקה, כולל רוסיה. ומה עם הערבים? בעיה אחרת, זה לא הנושא. הערבים זה גרושים לעומתם. אבל הערבים מאז קום המדינה, אפילו מאז שיבת ציון, הרגו 21,000 יהודים. Okay? יום אחד באושוויץ, אוקיי? Okay? רואים את ההבדל בין הערבים ובין המערבים. זה ערבים, זה ערבים, רק זה מערבים.
וזה בסדר 21 אלף, לא, זה גם לא בסדר. 21 גם אחד. אבל אתה מדמה? לרישות שיש שם. אין איום תרבותי מצד הערבים? מה פתאום? זה כזה שטו, זה שטחי ודבל הבעיה. מה כתוב בקוראן? היו פילוסופים מוסלמים גדולים שהרמב"ם מביא, הוא אבן רושד, אבן סינא ועוד הרבה, אבל היום הם קורסים, אבל יש להם אמונה. הם משתלטים, הם נודניקים, זה משתלטים. הולכים לגן ציבורי, אוכלים ומשאירים לכלוך. זה נקרא להשתלט. הילודה, הילודה יורדת. הם לא ידעו איך להשתמש עם אמצעי מניעה. בארץ יש יותר ילודה ליהודים מאשר לערבים. מה זה משתלטים? באים למקום, מנצלים את החוקים הדמוקרטיים הפתוחים ומלכלכים את הכל. רוצים לדעת מה זה מלכלכים את הכל? תבואו פה, מתי פה מלוכלך? בערב. בגג של המגורים. מה? בגג של המגורים. יושבים שם ותמיד משאירים. מלוכלך. רחוב מלוכלך, הכל מלוכלך. אז הם משתלטים עם לכלוך. זה נקרא להשתלט. כמו חייו. כן, חתול מחסה. אז זה יותר גרוע. זה חסד לחתולים. אתה רואה, צריך למצוא תמיד. קצת טוב. הם לא מאיימים. כמה יהודים מתסלמים, כמה... זה לא הסכנה. כמובן, זה לא אומר שלא צריך ללכת לצבא. צריך ללכת לצבא, זה לא הכל. אבל לדעת שהמערב הרבה יותר מסוכן. לאין ארוך. ועל משועותיה, משועות, משועות. משועות זה מדליקים, מדורה. משועות זה מלשון שואה, חורבן. ועל משועותיה יתכונן, ייבנה, בניין העולם באמת ובדעת השם. ויהיה אחרית הימים, נכון יהיה הר בית השם בראש הערים, ונישא מקוואות ונהרו אליו כל הגויים. עוד פעם, מתי זה אחרית הימים? לא יודע. יש על זה מנגינה, לא? אבל לא יודע מה מנגינה? אז מה אתם אחרים לחפש? והיה באחרית הימים. טוב, סיימנו בזה. אפשר להלחין. אפשר להלחין, אבל אני חושב שיש מנגינה. והיה באחרית הימים. מה זה אומר? שבפועל גויים יבואו לפה? לא. נערו אליו כל הגויים? לא, להשתלמות. הם יבואו למכינה, יקבלו איזה סמינר במכינה. אתה תעביר סמינר שבוע, אתה שבוע, אתה שבוע, אתה שבוע. ארבע שבוע. יבואו ללמוד, לראות. לא יגורו פה, מה יגורו פה 7 מיליארד אנשים, יהיה צפוף. יבואו ללמוד, להתרשם. כמו שהיה, כתוב. בזמן המלך שלמה, שבא מלכת שבא, ותנסהו בחידות. זה לא חידות, קווה ונחבא, קווה ונחבא. כוונה שאלות עמוקות של החיים, ולא היה עוד רוח, ולא היה דבר שלא יודע לענות, ולא היה עוד רוח בפיה, נגמר לך להעביר מן הפה. היא באה ללמוד, דברים. היום לא צריך לבוא ללמוד, אפשר להסתכל בספרים, ברדיו, באינטרנט. מה קורה פה במדינה, לא צריך לבוא. רוצים, נעשה להם סמינרים, אין בעיה. נכון מה שמפיצים לגויים, החובות שלהם, מה ש? מפיצים לגויים את החובות שלהם. יש כאלה שמפיצים להם כבר 7 מיליון. זה מה שכתבו פה, זה עוד הרבה זמן. זה לא יכול אבל עכשיו למתן אותם. יש מי שמקשיב, לא כולם. יש ערבים, הם ערבים ישרים וטובים, הרי הם מפחדים.
ויש מרושעים, מה אתה חלק להם חוברת, נשב במצוות נוח, חב"ד מחלקים החוברת. עם קרטון קטן, שבע מצוות נוח, נוח. יש כאלה שמשתנים מזה? לא, איך לא משתנים מזה. זה לא, זה תהליכים ארוכים מאוד. יכול להיות מדי פעם יש ערבי שמתגייר, הוא רואה מה קורה, מתגייר. זה נדיר. כי אם כבר, אז הוא נהפך כבר יהודי. ונדיר, זה עוד לא היום. יכול לקחת מאות שנים. אלפי שנים. עשרות אלפי. מה שנגיד בבית הלבן עושים ליל הסדר וכאלה דברים. זה פולקלור. כן, לא. זה לא, מה אני עושה בבית הלבן. זה פולקלור, זה אירוע מעניין. נאיבי. בינתיים להמשיך ללכת לצבא, אוקיי? לא, כי אחד אומר, הנה אני אלמד שנה שנייה במכינה, עד שנגמור את המכינה, כבר יהיה שלום עולמים. ואז אפסיד את מצוות הצבא, אל תדאג. אתה יכול ללכת, וגם הבן שלך וגם הנכד שלך. זה לא למחר. זה השיעור האחרון. כן, כן. השנה. אלול. לחודש הקרוב. אולי אפשר לצעות לבין הזמן? אולי אפשר לצעות לבין הזמן? לצעות? עצות. העצות לבין הזמן, עצות הידועות, צריך ללמוד תורה. אז אפשר לשלוח כל יום דקה לימוד תורה. הרב ישלח לכם כל יום לימוד תורה בוואטסאפ, ב-SMS, הודעה קולית. עם שיעור של דקה. דקה כל אחד יש לו זמן. וכל המרבה, הרי זה משובע. ללמוד תורה, קביעות איתי וחברותה וזה, ועוד עצה לעשות חשבון נפש. בבוקר, בערב, חשבון נפש. זה העצות הכי טובות שבעולם. לגבי החשבון נפש בבוקר, איך אדם, על מה יש לאדם לעשות חשבון נפש בבוקר אם הוא רק יתעורר, רק יתחיל את היום? זה כמו בצבא, תדריך לפני הקרב. היום יהיה לי קרב. 1, 2, 3. יהיו לי קרבות מוסרי. לקראת היום. כן, כמו בצבא, תדריך לפני הקרב. אם האויב יורה מימין, תראה עליו משמאל. תיזהר פה, תיזהר שם, זה בבוקר. אז המשמעות של חשבון נפש זה לא בהכרח הפקת לקחים. לא, יכול להיות. לאור מה שהיה אתמול, אני מתכנן להיום. זה גם הפקת לקחים. זה יותר בערב מה שקרה, וביום מה שיהיה. נכון. לקח אחר הקרב, ותדריך לקראת הקרב. חשוב למצוא תעסוקה בבין הזמנים? מה? חשוב למצוא תעסוקה בשביל לא להשתעמם. בוודאי, מה, לא. הבטלה מביאה לידי שיאמור. עובדים כדי לקנות ספרים. מה? עובדים כדי לקנות ספרים. צריך לעבוד. יש פה ספרים עם מחירה בשקט. אם אתם צריכים ספרים, יש תמיד אצלי בבית טונות של ספרים. אני אומר לאנשים, אל תזרקו לגניזה, תביאו אצלי הביתה. אז יש ספרים שאף אחד לא קורא, אבל לפעמים יש ספרים, אפשר לקרוא, למעלה יש סט משניות. סט משניות, 12 שקל. מי שנושא כסף, הנחה, 10 שקלים. שנושא כסף, הנחה, 6 שקלים. לא יכול להיות. תמיד, תמיד.
ספרים, אני מבין. גמרות, תנכי, ספרי אמונה וכל זאת. יש ספרים שאף אחד לא יקרא. יש ספרים טובים, את כל הזמן אני מבין. שמים לי בבית, אני מבין. אפשר להזמין. רוצה ספר כזה, כזה. יכול להגיד. לפעמים אפילו ספרים של הרב קוק, לפעמים. כל מיני ספרים. הבאתי סליחות, של בשל זה. חבל, שמים בגניזה. אנשים חוזרים לספרים הישנים, זאת אומרת, תמיד הספרות היא מתחדשת, היא זה, אז חוזרים אחורה ל... אני יודע. יש ילדים ספרים ישנים. גם ספרים החדשים, תמיד אני מבין. ארגזים, ארגזים. הלב כואב ששמים בכניסה. תשימו אצלי בבית בכניסה. וזהו. טוב. עד כאן, בעזרת השם.